שלום לכולם, תודה רבה שאתם כאן. ברוכים הבאים לעברית קלה בקטנה. אני אהרון, ואני מאוד שמח שאתם כאן. In this episode, we talk about a basketball team from Israel, a team that did something amazing and surprised the whole world. היום אנחנו מדברים על טל ברודי ומכבי תל אביב. טל ברודי נולד בארצות הברית בשנת 1943. הוא גדל באמריקה וחי חיים די רגילים. כבר מגיל צעיר הוא היה טוב מאוד בכדורסל. הוא שיחק כדורסל בבית ספר, הוא שיחק כדורסל בתיכון, ובקולג' הוא היה הקפטן של הנבחרת. טל ברודי היה כל כך טוב, שאחרי הקולג' הוא נבחר בדראפט של ה-NBA. בשביל שחקן כדורסל צעיר, זה החלום הכי גדול. אבל אז טל ברודי עשה משהו מפתיע. במקום להישאר באמריקה ולשחק ב-NBA, טל ברודי בחר לנסוע לישראל. וזאת לא הייתה החלטה כל כך קלה. ישראל אז הייתה מדינה קטנה ולא כל כך חזקה בספורט. אבל טל ברודי היה יהודי והקשר שלו עם ישראל היה חשוב לו. הוא רצה לעשות משהו יותר גדול מרק לשחק. הוא רצה לעזור לבנות ולפתח את הכדורסל הישראלי. ולכן, בשנות ה-60, טל ברודי טס לישראל והצטרף למכבי תל אביב. בהתחלה הוא לא ידע כל כך עברית, אבל לאט לאט הוא למד על המגרש ומחוץ למגרש. אבל מי הייתה מכבי תל אביב בשנים האלה? מכבי תל אביב הייתה בין הקבוצות החזקות ביותר בישראל. אבל באירופה הסיפור היה אחר לגמרי. הקבוצות הגדולות הגיעו ממדינות גדולות עם הרבה כסף והרבה ניסיון. מכבי תל אביב הייתה קבוצה קטנה ממדינה קטנה. וטל ברודי, הקפטן של הקבוצה, היה שחקן שהאמין בקבוצה שלו. היריבה של מכבי, צסקה מוסקבה, לא הייתה קבוצה רגילה. זו הייתה קבוצה של הצבא הסובייטי, קבוצה חזקה מאוד, עם שחקנים גדולים ועם הרבה מאוד ניסיון. בזמן הזה, צסקה מוסקבה נחשבה לקבוצה החזקה ביותר באירופה. המשחק של מכבי וצסקה לא היה רק כדורסל. זה היה משחק של הקטן מול הגדול, של ישראל מול ברית המועצות. הלחץ היה גדול מאוד, ורוב האנשים לא באמת חשבו שמכבי יכולה לנצח. אבל על המגרש היה משהו אחר לגמרי. מכבי שיחקה ביחד, היא שיחקה חזק ובלי פחד מצסקה. וטל ברודי הוביל את הקבוצה, נעל את החברים שלו על המטרה ושיחק כדורסל חכם. בסוף המשחק, מכבי תל אביב ניצחה את צסקה מוסקבה 91-79. זה היה ניצחון שאף אחד לא ציפה לו. ואחרי המשחק, טל ברודי דיבר בטלוויזיה. בעברית פשוטה, עם מבטא אמריקאי כבד, הוא אמר, אנחנו במפה ואנחנו נשאר במפה, לא רק בספורט, בהכל. המשפט הזה הפך לסמל. זה כבר לא היה על כדורסל. זה היה על ישראל, על ביטחון ועל אמונה בדרך. אחר כך, מכבי תל אביב המשיכה וניצחה גם את הגמר. זו הייתה הפעם הראשונה שקבוצה ישראלית זוכה באליפות אירופה. הסיפור של טל ברודי ומכבי תל אביב הוא סיפור על ביחד. על קבוצה קטנה שלא מפחדת מהגדולה. ועל ספורט שפתאום הפך למשהו הרבה יותר גדול. מילים וביטויים מהפרק. בחירה, choice. להחליט, to choose. קבוצה, team. מגרש, court or field. ניצחון, victory. לחץ, stress or pressure. להוביל, to lead. להאמין, to believe. סמל, symbol.
בפרק הבא נעבור מהסיפור של מכבי לסיפור של אישה אחת ששרדה את השואה בלי לוותר על החלומות שלה. ובזכות זה הפכה לאחת הספורטאיות הגדולות בהיסטוריה. לסיפור הבא קוראים לשרוד כדי לנצח. תודה רבה שהאזנתם ונתראה בפרק הבא.